أبا شيرين يراق بتونات عودة بأطار شكوريم لو ميد تاون بتل أفيف أخري هرتسقال بديوك أخري شيفي هرتسقال بتخوت لموسى شل 20 بواليم شايو برشوتو كل التونة هيتا ככה שמפעיל באגר, מפעיל צמא, שינהג ברשלנות ועיף עליו אבן בטון במשקל 300 קילו למרחק של 22 מטר מרדש של הבאגר. עכשיו, מה שמפריע לי פה בנושא, שאחרי שבאדם נהרג בתאונה, הכי קל לבוא ולהפיל עליו האשמה. למרות שכל העדים וכל המקרה, אפילו המקרה עצמו שאני הייתי שם, הגעתי אחרי המקרה בדיוק בחצי שעה, אני איך שנכנסתי לשטח, ראיתי את המקרה, איך זה היה. ראיתי כל הגורמים, וכל הגורמים אומרים שמי שנהג בבאגר או בצמא, הוא התרשל והוא עשה משהו לא נכון. התשובה שלי פה שאנחנו, אני או עם כל עזרה שאני יכול לגייס מסביבי לעצור את האנשים האלו שנוהגים ברשלנות ואנחנו נותנים להם את האפשרות והאופציה להמשיך לעבוד ולהמשיך כאילו שלא קרה כלום.